בוקר טוב לגולשי שרום, בוקר טוב לכרמל לוויתן, בוקר אולימפי שני, ווואלה, התחילה ההתרגשות, בשבילי זה, בשבילנו זה משהו מיוחד היום. נתחיל מההתחלה, גמר ראשון לשחיינית ישראלית אי פעם, השלישי או הרביעי אי פעם לשחיינים ישראלים, אם כוללים את השליחים באטלנטה. אז בואו נגיד, נזכיר אותם, בשליחים באטלנטה היה יואב ברוק ובדים אלכסייב וכולי, במאה גב בסידני היה את איתן אורבך, במאתיים גב בלונדון היה יעקב תומרקין, והיום יש לנו במאה גב אנסטסיה גורובנקו, עלתה שמינית לגמר, שחיינית גמר, יש פעם ראשונה בישראל. כן, היסטוריה ללא ספק, כמו הזכרת את הבנים, בבנות היה לנו רק חצי גמר של עמית עברי, ועכשיו גמר. מרגש, מגיע לה, היא שחתה מאוד טוב בשביל להגיע לשם. ועכשיו זה פותח כל מיני דברים שאנחנו בטח נדבר עליהם. מסלול 8, בוא נתחיל מזה, היא שחתה מסלול 8 בחצי הגמר, זה בעצם עלתה כמעט אחרונה לחצי הגמר או לפני האחרונה. שחתה בשבע. שבע היא שחתה? היא פתחה מאוד רגוע. פתחה לאט, בוא, זה לא נראה טוב ב-50 מטר. אני אומר רגוע בגלל שהיא סדרה מאוד חזק. החלוקה שלה... כרמל, היא הייתה שמינית, היא הייתה אחרונה ב-50 מטר, והיא סיימה רביעית את המקצה. היא עשתה 50 שני, נדיר. היא עשתה 50 שני רביעי הכי מהיר בבריכה, משני החצי הגמר. היא נפלה הכי מעט בין החצי הראשון לחצי השני, ואני חושב שאצלה זה חלוקה נכונה, ואולי אולי זה אומר שיש לה עוד קצת. זאת אומרת, מ-59.3 אולי היא יכולה גם לרדת ל-59, אולי אפילו 58 גבוה. בגלל שהחלוקה הזאת באמת לא ראינו אותה בבריכה, זה חלוקה די קיצוני. אתמול דיברנו, אמרנו שהיא שנייה וחצי מ-World Class בנושא של המאות, הורידה 6 או 7 עשיריות. עכשיו היא חצי שנייה, אני לא אגיד התמודדות על המדליות, כי המדליות פה במשחק הזה נראות די סגורות, נגיד את השמות, ריגן סמית, קיילי מסי וקיילי מקיון האוסטרלית, ריגן סמית אמריקאית, קיילי מסי קנדית. ויש סקוטית של 58.0, ויש עוד אוסטרלית אחת של 58 נמוך, אז כן, זה לא יהיה כזה ברור המדליות, אבל זה יהיה מתחת 58.4. אז אנסטסיה לפחות היום לא נראית במקום הזה, ובואו נדבר ישר על הדילמה. אוקיי, הדילמה היא שהיום נסטיה תסחית המתן. רגע, אני רוצה רגע להגיד רגע לחבר, הדילמה היא לא דילמה קטנה, היא דילמה ענקית לשחיינית נסטיה גורובנקו, שהיא באה לשחות באולימפיאדה הזאת 200 מטר מעורב אישי, לעלות לגמר ב-200 מטר מעורב אישי, ומי שעולה לגמר, אני אגיד את המשפט שהשחייה הישראלית חרדה לשמוע, מי שעולה לגמר מתמודד על מדליה, אחרת הוא לא שם, אין לו מה לחפש שם. אני לא חרד. ואני חושב שנסטיה היום צריכה להתמודד על מדליה. ברור. אני חושב שבאמת... אלופת אירופה. אלופת אירופה, והיא שם, והשדה נראה לגיטימי. שתי שחייניות כבר מחוץ לתמונה, קיילי מקיון, בגלל אותה דילמה של צפיפות פרשה מ-200 מטר. כנראה לא בשיאה. אז יש מצב, ובהחלט, אני לא אומר שזה ודאי, אבל בהחלט היא צריכה לכוון לשם, והיא מכוונת לשם, בואו נשים את הדברים על השולחן. היא מכוונת לשם, גם המאמנים מכוונים לשם. ועכשיו הדילמה הגדולה שאנשים לא יודעים שנסטיה עלתה לגמר במאה גב, משהו היסטורי, אבל זה קצת מתנגש, והיום נסטיה תסחה את המוקדמות של ה-200 מעורב. אם הכל ילך לפי התוכנית, היא תעלה בקלות יחסית לחצי גמר, והחצי גמר שאנחנו נקום מחר בבוקר, יש גמר של המאה גב, ושהיא עלתה אליו, ושעה אחר כך יש את החצי גמר של ה-200 מעורב. וזה דילמה מאוד גדולה, מה עושים במקרה כזה? בוא נגיד את זה ככה. אם הגמרים היו שניהם באותו יום, תכלס לא הייתה דילמה. תלוי מה לפני מה. לא, ברור, אם ה-200 מעורב היה שני, ברור, עם הסדר הזה, הגמר של המאה גב הוא ראשון, נכון, בסדר. נכון. אחר כך יש כמה מסכים אחרים, יש לו בערך שעה. שעה. עד ה-200 מעורב. נכון. ובמתי מעורב כל מה שהיא צריכה זה להיכנס בשמינייה. לא כל כך פשוט. היא רוצה קצת יותר. לא כל כך לא, פשוט. לא פשוט בכלל. ואי אפשר לדעת את ההתלוששות, וזה אימור גדול. אגב, זה מזכיר לי את 400 מעורב של הגברים, של הגמר עלו כולם בפער של שנייה אחת.
פה ב-200 מעורב נשים זה יכול להיות דומה, זאת אומרת, זה יכול להיות מאוד קרוב. נכון, בגלל זה האימור, ואני חושב שאם ישראל לקחו את דייב מרש, אז זה בדיוק הרגע שהוא יכול לעשות איזשהו אימפקט. החלטה לסחוט או לא לסחוט, גם אנחנו יכולים להחליט. אבל ברגע שיש את דייב, ונסטי מסתכלת עליו אחרת, הוא היה במעמדים האלו, והוא לקח החלטות כאלו, וכמו שאני מכיר את דייב, הוא גם מאוד רגוע ומשדר מאוד רוגע, ולפי מה שאני הבנתי, החלטה היא לסחוט את שניהם, זאת אומרת, היא תסחה מחר את המאה הגב והמאתיים מעורב, בהנחה שהיא תעלה למאתיים מעורב לחצי גמר, ואני חושב שהוא ייתן לה שקט, ואז היא תעשה את שניהם, אני חושב שהיא תצליח לעשות את שניהם. עכשיו בוא נדבר על הפער הזמן של שעה. אנחנו ראינו פערים זמנים קצרים, אנחנו ראינו, זוכים כל מיני שחיינים לאחרונה, גם היום קלימנט קולסניקוב שחה בחצי גמר המאה גב, עשה 52-2, עלה ראשון או שני למאה גב לגמר, ואז שחה בארבע מאה מעורב שליחים בשביל הרוסים. ארבע מאה חופשי, הוא סיים. ארבע מאה חופשי, סליחה, ושחה... שחה רע מאוד. כי בפער היה פחות 20 דקות, משהו כזה. היה לו חצי שעה הפסקה. אני חושב שאצל בנים המצב שונה. בדרך כלל מתוששים יותר לאט. דווקא הוא, המסת שריר שלו לא גדולה, הוא צנון כזה. הוא ספרינטר. אבל הוא ספרינטר. אני חושב שגם נסטיה מגיעה לחומצות חלב גבוהות, יש לה יכולת אנאירובית גבוהה. אבל אני חושב שהיא מתוששת יותר טוב. אבל שוב, זה לא אנחנו צריכים לקבל את ההחלטה, אבל זו הייתה החלטה קשה, כי אין לך הרבה הזדמנויות כאלו, לישראל לא הייתה אף פעם הזדמנות כזאת, באמת יש הזדמנות אמיתית למדליה, ואז השאלה, אם אתה מוותר על גמר של מאה גב, בשביל האופציה הזאת למדליה, או שאתה הולך גם וגם, ואני חושב שזו החלטה אמיצה, ואני חושב שזו החלטה נכונה ללכת על שניהם. עכשיו מנטלית, יש לך שעה. שעה זה לא חצי שעה, בשעה אנחנו יודעים, אנשים היו בתחרויות, היא הייתה בתחרויות שפערי זמן של שעה ויותר קצרים. נכון. ומה עושים? ישר גומרים את המקצה ישר לבריכת ההשתוששות, הרי מדליות אנחנו לא מאמינים. לא, במאה אגב לא יהיה מדליה. במאה אגב לא יהיה מדליה. לא יהיה טקס שיכביד עליה. לא, נכון, זה יתרון מסוים, כן? זה לא יקרה. היא כן יכולה לשחות קצת יותר מהר. אני חושב שאם היא... תשיג בת אחת שם, זה יהיה הישג גדול. אם אתה צריך לשפר קצת את התוצאה, זה יהיה מצוין. ואז מיד לבריכת שחרור. אני חושב ששחיינית כמוה צריכה לשחות לפחות 1,000 קל, אם לא 1,500, יש מספיק זמן. 1,500 קל, זה לוקח חצי שעה, ואז היא יכולה לצאת, לקבל איזה מילה מהמאמן. קצת לנשום, קצת לנוח, ואני חושב שהיא תהיה מוכנה. טוב, בוא נדבר על ישראלים נוספים ששחו אתמול. הם שחו רק במוקדמות, הם לא עלו למסחי הגמרים ולא חצי הגמרים. היה לנו את דניס לוקטב 200 חתירה, שאני לא יודע מה קרה שם, אני ראיתי שהוא כאילו נצפה מושך במסלול או בטעות. בואו נתמקד רגע בשחייה שלו, הוא שחה דקה 47-68, הוא הגיע מקום 27. זה שנייה מהחצי גמר. ברומא, לפני חודש, חודש הוא שחה 46-97, אבל בגדול זו הייתה יציאה חד פעמית. בשלוש שנים האחרונות הוא סביב הדקה 48, דקה 47 גבוה, כמו שהוא שחה עכשיו. ואני חושב שבשביל לשחות באולימפיאדה טוב, אתה צריך הרבה פעמים לעשות זמן מסוים, בשביל שתוכל לשחזר אותו. זה לצערי הייתה כנראה איזושהי יציאה והוא לא הצליח לחזור עכשיו. בוא נראה, אתה יודע, כמו שאמרת אתמול, דניס היה קצת בסטגנציה, איזה שנה וחצי, שנתיים, קצת דרך במקום, פתאום אני חושב, גם אפילו התוצאה של עכשיו, אם היינו מדברים על בשנה האחרונה, היא לא הייתה משקפת, יש איזו תחושה שהוא קצת התחיל לזוז. ב-2018 דניס שחה דקה 47-78, מה שהוא שחה היום, טיפה יותר מהר, אז הוא היה בנוער, זה היה שהם לקחו את הזהב באליפות אירופה לנוער, והוא הוביל שם את הרביעייה. כמה שחיינים שהיו שם בגמר של 200 חתירה היום כבר שוחים הרבה יותר מהר, וככה אנחנו רוצים לראות את דניס. אני מאמין שהוא יעבור את זה. היום המסחה לא היה טוב,
ולצערי הוא תפס כותרות בגלל סיבה אחרת לגמרי, שאתה הזכרת אותה קודם, זה אולי סיבה קצת צהובה, אבל הוא כאילו נראה מושך משהו. עכשיו, לי ברור שזה לא יכול להיות מכוון דבר כזה. אף בן אדם לא מסוגל לתקוע במהירות הזאת היד במסלול ולקוות שזה ייתן לו יתרון. אין סיכוי שזה מכוון. הסגנון היחיד שאפשר להשתמש במסלול ביעילות זה גב, וכל מי ששוחה יודע את זה, במיוחד מי שלא שולט בגב, אתה מושך במסלול, זה מאוד מאוד יעיל, כמובן שזה לא חוקי. בחתירה, זה תקלה. אני אפילו לא יודע איך זה אפשרי. היו שתי תקלות, קודם כל שהוא נתקע שם, והתקלה היותר גדולה, שזה היה ממש בתוך המצלמה, כן. וראו את זה בסלואו מושן, וזה בסווים. נראה לי שאחרי שהוא נתקע, הוא פשוט ניסה לזרוק את עצמו משם, אני יכול להבין את זה? זה הפך לוויראלי תוך כמה שעות, ותגובות מפה ועד להודעה חדשה, חלק אומרים שהוא רמאי ושיקר, ואי אפשר בכלל לעשות את זה. בשום פנים ואופן בלתי אפשר. אני לא יודע בכלל איך הוא נקלע למצב הזה, זה מי ששוחה, אני חושב שהוא לא יודע איך הוא נקלע למצב הזה, ושוב, זה היה בתוך המצב. אני רוצה להגיד בצורה מאוד ברורה ומפורשת, אין פה, לא יכולה להיות פה רמאות. זה לא יכול להיות מכוון. הסיכוי לצאת מדבר כזה עם אצבע שבורה במהירויות האלו הרבה יותר גדול מכל דבר אחר. זה, אין סיכוי שזה מכוון. אני חושב שזה פשוט פגע לו בכניסה לסיבוב, לא נכנסים ככה לסיבוב. נכון. בסיבוב אתה צריך להיות עם הידיים בתוך המים ולתת פוש בשביל שהסיבוב יהיה יותר מהר. הוא פשוט לא יסתובב שם כמו שצריך. אבל זה מה שהיה שם ב-200 חתירה. היו לנו היום שני שחיינים במאה גב. אחד זה מיכאל ליטרובסקי והשני זה יעקב תומרקין. במה אתה רוצה להתחיל? בוא נתחיל ביעקב. בוא נתחיל ביעקב. יעקב בעצם, אתה יודע, בא לקראת אולימפיאדה הזאת, רצה לשחות את ה-200 מאורה. שניים הצליחו להיכנס לפניו, אבל פערים של גרוש ורבע מבחינת זמנים. אולי אפילו הזמן שלו הוא לא השלישי הכי מהיר, אולי הוא השני הכי מהיר, הוא אפילו הראשון, אבל הוא לא שחה איתו בתחרות מטרה. נכון. והם עשו את זה בתחרות מטרה, אז הם נכנסו לפניו רון פולונסקי וגל גרומי. נכון. ואז יעקב נשאר עם המאה גב, שהוא גם בו הוא עשה את הקריטריון, אבל לא בתחרות מטרה. אבל הוא עשה... אחד לא בתחרות מטרה, שתיים זה היה מזמן, זה היה בקיץ 2019, עברו שנתיים מאז. הגב של יעקב, קודם כל הוא פחות התמקד. אני חושב שהוא הדגיש אותו, כן, הוא הלך על המעורב. קודם כל הוא פחות התמקד, עבד יותר על החזה וניסה להיכנס לאולימפיאדה דרך המעורב. ובשנתיים האחרונות הגב קרטע, הוא לא הצליח לשחות את הגב כמו שצריך. וזה ה-54.8 זה רחוק מהשיא שלו, השיא שלו 53.6, שהוא עשה את הקריטריון זה היה 53.8. זה חשוב, כי העלייה לגמר פה הייתה 53.7. זאת אומרת, אם הוא היה לסי שלו, לגמרי הוא היה לחצי גמר, לא לגמר. נכון, לחצי גמר, סליחה. כמובן שהוא לא שם. אבל אני חושב שזה סימן מכובד בשבילו. אני בטוח שהוא מאוכזב, כי בכל זאת זה שחיין של 53.6. אבל אני חושב שזה שחייה לגיטימית. בוא נגיד ככה, זה שחייה לגיטימית, ויש לו את ה-200, אני לא יודע מה יעשה ב-200 גב. הוא נכנס ל-200 כי יש לו קאט בי ב-200, כן. ובעצם יש לו עוד סיכוי, ויעקב באופן טבעי יותר טוב ב-200. נכון שתקופה האחרונה הוא לא שחה את המסחה הזה, או שהוא לא שחה כמו שצריך את המסחה, אבל אני חושב שהוא יכול שם לעשות משהו יותר טוב מב-100. ומיכאל לא הביא את עצמו ב-100, כן. מיכאל עשה... לפני זמן לא ארוך, הוא עשה 53.8, הוא עשה את הקריטריון. כן, זה שנייה וחצי פלוס, יותר מהר, הוא עשה לפני חודש. נכון. מיכאל בעצם סיים את דרכו באולימפיאדה, הוא הגיע רק למאה גב, ואני בטוח שהוא ציפה ליותר מזה, כולנו ציפינו ליותר מזה. הוא גם הסתובב, סליחה, הוא פתח מהר, כמו שאנחנו אוהבים, לא, ללא מורא וללא חשש, והוא נכנס בחצי השני. מיכאל הוא ספרינטר טבעי. כן. הוא שחיין מאוד מאוד מיוחד, יש לו מאמן מאוד מיוחד, דימה עובד איתו בדרך מיוחדת, זה לא תמיד עובד, והפעם זה לא עבד. הפעם לא, אבל בשביל מיכאל, הקפיצה שלו באה דרך דימה, בלי ספק. ללא ספק, מיכאל שחה באקדמיה, בווינגייט, זה לא עבד טוב, זה קשה מאוד לעבוד איתו. כמו שאמרתי, צריך להגיע אליו בדרכים הכלכלות, ואחרי שזה לא עבד באקדמיה, והוא מצא את דימה, ודימה מצא אותו, זה התחיל לעבוד הרבה יותר טוב, ואני חושב שאצל מיכאל ההישג שהוא עשה את הקריטריון,
כמובן שאחרי שהוא עשה את הקאט לאולימפיאדה הוא רצה לשחות יותר טוב, אבל זה לא עבד, וזה קורה. בסדר, הוא שחיין צעיר עדיין, ויש לו עוד הזדמנויות לפניו. הוא ימשיך בארצות הברית שנה הבאה, הוא ממשיך מיד אחרי האולימפיאדה הוא יגיע לשם, וימים יגידו מה יעשה השינוי הזה. אני חייב להגיד שאני חושב שדימה יכול לעבוד איתו הכי טוב. זה יהיה קשה למצוא חיבור כזה מיוחד, כי באמת להגיע למיכאל זה צריך דרך מיוחדת. הוא לא יכול לעשות סטים שכל השחקנים יכולים לעשות. מצד שני הוא יכול לעשות דברים שאף אחד לא יכול. מחוץ למים הוא מאוד מאוד חזק, וגם במים דברים ספציפיים הוא עושה ברמה מאוד מאוד גבוהה. טוב. אז זה הישראלים. זה הישראלים שלנו להיום. מחר יהיה לנו, אנחנו מקווים, קודם כל יהיה לנו את נסטיה כנראה בגמר 100 גב, ונקווה גם מחצי גמר 200 מעורב. קודם יש לנו מוקדמות של ה-200 מעורב לנסטיה, שנתחיל שם ברגל ימין, ואחר כך, באמת כמו שאמרת, הצגה של דאבל. תראה, אנחנו נדבר על ה-200 מעורב מחר, יש מספיק זמן, אבל אני... בוא נגיד ככה, היו שתי פורומים של הימורים על תוצאות שחייה, אחד אצלי שבמשפחה שלי ואחד בקבוצת מאסטרס והקוותיקים. אני מיקמתי אותה במתי מעורב גבוה. זה, אני לא רוצה, אתה יודע, זה... לא לפתוח עין. אני מאמין מאוד בזה שהיא אלופת אירופה ויש לה מומנטום, ועכשיו שתי שחייניות שעל הנייר יכולות להיות יותר טובות ממנה פרשו, אולי... שתיים כמעט היחידות שהן באופן מובהק יכולות להיות יותר טובות מן הפרשום, כאילו אחת פרשה במשחק אלה מקיון והשנייה קטינקה הוסו נראית רע, אז וואלה, מבחינתי הכל פתוח. בוא נדבר גמרים. גמרים. 100 פרפר נשים, איזה צפיפות. צפיפות, איכות, אתמול... ארבע שחייניות ירדו מ-55-75, ארבע שחייניות. בין הארבע הראשונות יש 24 מאיות. מגי מקניל ראשונה מקנדה, אלופת העולם האסיאתית הקטנה, 55-59 במסלול קיצוני, פתחה שביעית ב-50, תבין, זה צפיפות, תבינו, זה כל כך צפוף. שנייה, ז'אן יופה הסינית, 55-64, 5 מאיות אחריה. שלישית, אמה מקיון האוסטרלית, 55-72, שאני אמרתי עליה אתמול כמנצחת. כן, אני אומר שוב, היא 13 מאיות, 14 מאיות בין הארבע הראשונות, ותור יסקה אמריקאית, 55-73, מאית אחרי אמה מקיון, אין מדליה. 14 מאיות אחרי מנצחת, אין מדליה. כן, וזה הגמר הכי מהיר עבר, המקצה הכי מהיר של המאה פרפר, וזה בבוקר, וזה מוכיח לנו שאפשר לעשות את זה, וגם קרוב מאוד לשיא עולמי. אפשר לדבר על בריכה מהירה, בריכה לא מהירה? כן, אפשר. אפשר להתחיל כבר לדבר על זה. היא מהירה. היא מהירה. היא כנראה מהירה, למרות שאתמול אחרי 400 מעורב דיברנו אחרת. זה בגלל הבוקר, אני חושב ש400 חתירה נשים מוכר שהיא מהירה, תכף נדבר עליו. אבל כן, תסתכל בפרפר עכשיו, ארבע בנות. לפי הפרפר הזה הבריכה מאוד מהירה, ואפשר להמשיך לשחות מהר. אני מקווה שיהיה לנו עוד מקצים כאלו, כי באמת זה היה מאוד אטרקטיבי. היה שם נקודה אחת שהיא הייתה פחות טובה, שזה השחקנית שאנחנו דיברנו עליה אתמול באריכות, והיא פשוט קרסה. היא התחילה בסדר, אבל סוף המשחק היה מאוד מאוד קשה. זה בעצם המאה פרפר הכי איטי, היא שחתה במוקדמות הרבה יותר מהר, בחצי גמר טוב, ועכשיו הרבה פחות טוב, היא סיימה שביעית. אני חושב שאתמול אנחנו דיברנו על הארבע קפיצות למים שהיו לה. בדיוק. היה לה מוקדמות ושליחים, ואחר כך חצי גמר, ועוד פעם שליחים, ואני חושב שזה הראה את עוד גבה מחיר. גבה מחיר, היא היה לה קשה מאוד לסיים בתנועות האחרונות, היא בקושי סיימה, וצריך לזכור שיש לה עוד תוכנית ארוכה. אני מאוד מקווה שהיא תתאושש מזה. אבל זה באמת הייתה הפתעה שהיא סיימה שביעית, אולי לא פודיום, אבל אנחנו ציפינו לראות אותה יותר גבוה. כן. טוב, היא באמת נגמרה בסוף. אפרופו יכולת לשחות בבוקר, יכול להיות שאנחנו נתחיל תכף לראות שנשים מסתגלות לשחות מהר בבוקר יותר טוב מגברים, כי בינתיים
אם אנחנו מסתכלים על הגמרים של הזה, גם ב-400 חתירה נשים, בוא נדבר על המאה חזה גברים. בוא נדבר, קדימה. אדם פיטי, הבריטיש בולדוג עושה את זה שוב, 63 מיות לפני השני, 57-37, רחוק מהשיא שלו בחצי שנייה, קצת יותר, משיא העולם שלו. אבל אתה יודע, הוא דיברנו על זה שבדרך כלל הוא פותח ב-50 ביחד עם כולם וסוגר את ה-50 השני, הפעם הוא דאג לפתוח קצת לפני כולם. האיש הזה הוא עשוי מפלדה, הוא לא חושש, הוא לא, הוא כאילו, אני לא יודע מה זה, אין לו מנטלית, הוא פשוט ברזל. לגמרי. קודם כל, 16 הזמנים המהירים בעולם אי פעם, הם של בן אדם אחד. זאת אומרת, אף אחד בכלל לא מתקרב לטריטוריה שלו, בדרך כלל הוא יותר רחוק. מתחילים שם קמינגה הולנדי במקום השני, הוא לא עשה שיא שלו, אבל הוא מאוד מאוד יציב, כל הזמן 58, שיא שלו 57-8, הוא הגיע שני, גם האיטלקי משתפר, והם יותר לוחצים עליו, הוא לא כל כך הרבה מקדימה, למרות ששוב, אמרת 6 עשיריות, אנחנו לא נראה משחה אחר שהמנצח מנצח ב-6 עשיריות, בשאר העולם, לא נראה דבר כזה, אז עדיין הפער גדול, אבל אני חושב שסוגרים עליו, ואני רוצה, אני האמת, עם כל זה שאני אוהב את אדם פיטי, אני רוצה לראות תחרות, ואני רוצה את קמינגה, ואני רוצה את כל השחקנים שיסגרו, ושיהיה יותר מעט. פה אנחנו רואים באמת נפילה, אפילו מהחצי גמר של הבוקר של אתמול, לגמר של היום, ואין מה לעשות, הבוקר משפיע, הם פשוט לא סוחים כל כך מהר, לפחות אדם פיטי לא סוחה מהר כמו שאנחנו הכרנו אותו שהוא סוחה בערב. 400 חתירה נשים, וואו. כן. לא, זה היה מראש, לקראת האולימפיאדה, בילדאפ וקרב ידוע מראש, מסומן מראש. קייטי לדקי, אולי, בטוח אחת השחקניות הגדולות אי פעם, כנראה הגדולה אי פעם, השיא שלה ב-800 מטר הוא עולה, בדעתי, השיא הכי איכותי, הוא שלה ושל אדם פיטי במח הזה, זה השיאים הכי איכותיים שאני מכיר. ואולי עכשיו עם מילק ב-200, אבל בסדר, לא נמנה את כולם, עושים מאוד איכותי, וגם ב-400 חתירה. היא מדליסטית הזהב האולימפית, הייתה ב-400, ב-800 והכל. ובאה אריאן טיטבוס, אוסטרלית צעירה יחסית, וכבר שנים מדברים עליה, זה נושפת באורפה. ב-2019, לפני שנתיים, באליפות העולם בקוריאה, היא ניצחה אותה, דיברו על זה שלדקי הגיע חולה, לדקי לא השמיע תירוצים ולא אמרה כלום, אבל ידוע שהיא הייתה קצת חולה. כן, זה לא מתאים לה לתרץ. היא לא זה. והיום, קייטי לדקי 300 מטר מובילה, ואריאן טיטבוס מנצחת בסוף. כן, היא מנצחת, היא לא רק מנצחת, היא מנצחת וסוחה 2 עשיריות מהשיא עולם של לדקי. נזכיר, זה פעם שנייה, כי היא עשתה את זה במבחנים האוסטרליים, היא הייתה עשירית, 11 מיות משיא עולם. היא פעם שנייה על 56-6, או 56-5. אוקיי, אז היציבות הזאת באמת, זה מאוד נושא. 3-56-6 למי. גם הבגרות, איך שהיא חילקה את הכוחות והיא שמרה למאה האחרון, זה גם, והיא פשוט יותר טובה. מה שכן, קייטי לדקי, זה הזמן השני שלה אי פעם, אני חושב. זה לא שהיא התפרקה לגורמים או משהו כזה. פשוט יש עוד שחיינית ברמה הזאת, של 3.56, 3.57, מה שלא היה בעבר, ועכשיו יש אוסטרלית חזקה בזירה, וזה לדעתי הרבה יותר מעניין. עכשיו, אריאן היא באה, אם אנחנו צריכים ממש למכן, הן נפגשות, ממש נפגשות על 400 מטר, שתיהן גם סוחות 200, אבל אריאן קצת יותר טובה ב-200, ושתיהן גם סוחות 800, אבל קייטי קצת יותר טובה ב-800. זה אנחנו נראה. זה אנחנו נראה, אבל אתה יודע, אם קייטי תחזור על לעצמה... על הנייר. אם קייטי תחזור לעצמה, או קרוב לזה, אף אחד לא יוכל להתקרב. ל-804 אף אחד לא יגיע. אני לא בטוח שהיא כל כך בטוחה ב-800. אנחנו נחכה ונראה. קשה לדעת לפי ה-400. 800 זה משהו אחר. אף אחד אחרת לא ירדה את ה-4 דקות. אסילית ליפ בינג'י עשתה 4.01, ו... נערה כמעט בת 15, קנדית, עוד חודש תהיה בת 15, סאמר מקינטוש, 4.02. היה במוקדמות, הם שחו מאוד מהר, והיה שיא קנדי עם הילדה הזאת, ועכשיו נשאר בנות אותו קבוצה. והיה שיא גרמני,
ובגמר הם התקשו לשחות, הייתה לנו ניו זילנדית של 4-0-2, גם צעירה. אריקה פרוודר, אגב, היה רגע מאוד מאוד מעניין במוקדמות, היא עשתה 4-0-2, פה היא כבר התפרקה, אבל היא הסתכלה על, על הלוח תוצאות, ואתה רואה את, את השפתיים שלה, אומרים, it's not right, it's not right. היא לא האמינה שהיא מורידה איזה 4 שניות מהסייש. זה לא יהיה תואר, זה... צריך להבין, אולי אנחנו נסביר רגע, שבאולימפיאדה רוב השחיינים לא קובעים סיים אישיים. כן. יש מעט מאוד שחיינים שקובעים סיים אישיים. עכשיו, שאתה בא ומשפר 4 שניות ברמה הזאת, זה unreal, כאילו, זה לא יכול להיות. מדהים. וזה באמת בגיל צעיר זה יכול לקרות, וזה קרה, וזה... ראינו שאתה רואה ב-400 נשים, אם אנחנו מסתכלים באופן כללי, עזוב את הגמר, את המוקדמות, זה תוצאות שאנחנו בדרך כלל לא רואים בעולם במהלך השנה. נכון. היו נכון. שם הרבה שפתאום ירדו את ה-4-0-6, דברים שאנחנו, נכון. עד שאתה רואה מישהו עושה 4-0-6. נכון, זה אולימפיאדה. זה גם בריאו, זה נסגר מאוד מאוד דומה הגמר, כמו פה, ורמה מאוד גבוהה, אבל הארבע בנות האחרונות של הגמר לא החזיקו את הרמה של המוקדמות, והיה נפילה גדולה, וגם הדרום, הניו זילנדית שחתה 4-8, מ-4-2 ל-4-8. כן. ואנחנו המאמנים... היא לא ישנה בלילה, זה בטוח. אני אומר... יכול להיות שהיא התרגשה באמת מהגמר הזה, גמר היסטורי. דיברנו על הניו זילנדים אתמול, כי היה שחיין ניו זילנדי ב-400 מעורב, ועכשיו שחיינית ניו זילנדית ב-400 חתירה, ואני מתאר לעצמי שהיא לא ישנה. אבל כשאנחנו כועסים על ילד ששוחה במוקדמות תוצאה מסוימת ובגמר לא מצליח לשחזר, זה קורה גם באולימפיאדה. זה לא כעס, אתה יודע, הוא לעצמו מוחזק, היא לעצמה בטוח רצתה יותר. ברור. אבל ההתרגשות הייתה ניכרת ברגע שהיא נגעה בקיר במוקדמות, זה היה ברור. בסדר, אוקיי, בוא, עכשיו, אתה יודע, האקדחים יוצאים, הרובים יוצאים, התותחים יוצאים, 4 כפול 100 חתירה גברים, אתה יודע, רק לראות את הליינאפים האלה יוצאים, מתחילים האפריקאים, האיטלקים, והאוסטרלים, וכל ה... תמיד... הרי אדם. השחיינים של המאה החתירה הם כולם גדולים, הם כולם חזקים. אנחנו רואים אותם בטלוויזיה, אין לנו פרופורציות. צריך פעם פשוט לעמוד לידם. סנטו קולדורלי לא שוחה בכלל בגמר, תמיד הוא שוחה באיטלקים במוקדמות אחרי שהוא קנדי ואמריקאי ואיטלקי, הוא בסוף מייצג את איטליה והוא עדיין לא עולה לרביעיית הגמר, שחקן אדיר מכללות אחד. כל איטליה באמת שמו פה רביעה, הם התחילו כבר במוקדמות מאוד חזק, שברו שיא איטלקי בשנייה, ב-400 חתירה זה הרבה שנייה ברמה הזאת, עלו ראשונים לגמר ובגמר הורידו עוד. הם לא ניצחו, מי שניצח זה אמריקאים. שמות, גירסי, זזרי, כל מיני שמות איטלקים כאלה. כן, אבל בסופו של דבר האמריקאים יודעים לעשות את העבודה. האמריקאים יש את העומק, בוא רגע נדבר על הפותח שלהם, כן? האתלט הכי גדול בשחייה בהיסטוריה מבחינה אתלטית, קיילב דרסל, מזנק למים. פותח חצי גוף ב-15 מטר, הוא יוצא. עכשיו, אף אחד שם לא שמר כוח בזינוק. לא, כן? זה אין. שליחים, זה טירוף. כולם מזנקים הכי חזק, זה השחיינים, המזנקים הכי טובים בעולם, והוא יוצא חצי גוף לפניהם, מדברים של הבן אדם הזה שיש לו זינוק אנכי, במכללות הם בודקים זינוק אנכי, כמו של קובי בריינט, זיכרונו לברכה, כאילו הבן אדם הוא אתלט פנומנלי. בדרך כלל בשחייה אנחנו לא רואים כל כך הרבה דברים כאלו, השחיינים הם לא כאלו אתלטים, אני לא יודע אם בגלל זה הם שחיינים או הפוך, או שהשחייה גורמת להם לאבד יכולת אתלטית שהם כל הזמן במים, אבל באמת לא רואים חיות כאלו, ובאמת הזינוק הוא יתרון אדיר, הוא גם שחה טוב. הוא פתח הוא על 22-1 או 22-2, הוא פתח את ה-100 מטר, אבל הוא נחלש. בתחילה גדולה, אנחנו ראינו בסוף שהיה לו קשה, בכל זאת הוא נגע בקיר ראשון, נתן יתרון לאמריקאים, הרגל השנייה של הצרפתים הייתה מהירה. הוא נגיד את הזמן שלו, את הספליט שלו, 47-26, שזה 3 עשיריות, 32 מאיות, יותר לאט מהשיא האישי שלו, השיא האישי שלו 46-94, כמעט שיא עולם, שיא טקסטיל, שנעשה כן. לפני שנתיים, ובכל זאת הוא הגיע ראשון. כן. האיטלקים, הצרפתים פתחו שניים. הצרפתים. עם בוסה. כן, הצרפתים פתחו שניים, ואחר כך לצרפתים זינק פלורנס מנדו. פלורון. פלורון. עוד ספרינטר עצום,
שגם פתח על 22-1 או משהו כזה. נכון. ובסופו של דבר האמריקאים עם זאק אפל עם סגירה מאוד מהירה של 46-69, הם לקחו את הבחורה די הרבה לפני כולם, זה יש פה יותר משנייה, 2.2 יתרון, זה יתרון גדול. הפער שם נפתח בלג השלישי, בו בקר, ואחריו היה זאק אפל שהגדיל. האוסטרלים היו, אחרי שלושה אנשים, לא יודע כמה, היו במקום שישי או משהו כזה. משהו כזה, כן. ואז קפץ קייל צ'רמרס למים, קייל צ'רמרס אלוף אולימפי, לא השחיין הכי מלוטה שתראו במים, חיית אדם חזקה מאוד, והוא עשה את הספליט הכי מהיר, 46.4, 25 מיות, רבע שנייה יותר מהר מהאמריקאי ששחה לשני מסלולים ממנו, והצליח להכניס אותם למקום השלישי, כמעט לקחת את האיטלקים. נכון, אבל קודם כל בואו ניתן את הכבוד לאיטלקים, כי כן. מדליית כסף, בריאו הם לא עלו לגמר, הם היו במקום התשיעי, אתה יודע, גם הצרפתים שומרים שם על רמה בארבע מאה חתירה, יש איזה... יש היסטוריה שם. יש שם דברים, כן, גם אצל האיטלקים, גם אצל הצרפתים. הרוסים קצת אכזבו. הרוסים אכזבו מאוד, הם היו מועמדים לזהב, יש להם כמה שחקנים של 47 נמוך, הייתה פה בעיה עם קולסניקוב, אנחנו דיברנו על זה קודם, הוא היה צריך לשחות היום דאבל קטלני, לא הייתה ברירה. כן. אולי הייתה ברירה, עכשיו אנחנו יודעים, כי הוא סיים, הרוסים סיימו במקום השביעי, הוא סיים 48-4. להבין שזה שתי שניות יותר לאט מקייל צ'רמרס. זה שתי שניות, זה לא מורד. שתי שניות פה היה מוריד אותם למקום אחר לגמרי, היה מוריד אותם למדליה. שתי שניות היו, זה בעצם מדליה שלו. עכשיו זה שחיין, בוא נגיד, קולסניקוב וצ'רמרס. זה שני שחיינים שבמאה האישי הם הלכו ראש בראש, וקולסניקוב היה יותר מהיר השנה בסטי הסריות מכאן, הוא עושה 47.3, הוא עושה 47.5, הם מאוד קרובים ביכולת, אבל בגלל שהוא היה עייף בשתי שניות בלג הזה. נכון, והוא בכושר, כי ראינו את המאה הגב שלו גם במוקדמות, הוא במצב טוב, זה לא שהוא לא מוכן או משהו כזה, הוא מוכן, הוא פשוט צריך זמן להתאושש. הוא צריך זמן להתאוששות, היום היה לו חצי שעה בין המסחים, ובעצם הוא דפק את הרוסים. אני לא יודע אם הם מצטערים שהם שמו אותו, אולי היה להם אפשרות אחרת. היה להם, אבל הם... כן, עכשיו הם מצטערים. עכשיו זה קצת מאוחר. היה לנו פה גם במוקדמות את הבריטים. הבריטים הייתה אותה בעיה. הבריטים מועמדים לזהב ב-4200 חתירה. אנחנו עוד לא הגענו לשם, אבל כשנגיע לשם... גם ב-4100 מאורה. נכון, יש להם שליחים מאוד חזקים תמיד. הם אלופי עולם, אם אני לא טועה, ב-4200. ב-4200 תמיד היה חזק של הברית. גם במיקס הם יכולים לעשות דברים יפים. נכון, אבל ב-4100 הם מאוד התקדמו השנה. יש להם גביסטית מדהימה, יש להם, תקשיב, זה קבוצה מדהימה. וב-4100 חתירה שבריאו הם בכלל לא קפצו לזה, הם מאוד מאוד התחזקו, והם היו קצת שעננים, ובמוקדמות שני השחקנים הבכירים שלהם, דנקן סקוט וטום דין, לא שחו ברביעה, והם פקששו ב-4 מאיות את הגמר, הם הגיעו במקום התשיעי אחרי הרוסים דרך אגב, שגם לא שמו רביעה חזקה, והם שיחקו שם באש, גם טום דין וגם דנקן סקוט שחו היום ב-200 חתירה בחצי גמר, אנחנו עוד לא הגענו לחצי גמר, וחשבו שזה ריסקי יהיה לשים אותם, והם חשבו שיש להם אלטרנטיבה, והם טעו. אין יותר את המשחק הזה, בוא, חוץ מהאמריקאים, וראינו את האוסטרלים, האוסטרליות בנשים. צ'למרס שחה במוקדמות של הארבע מאות חתירה, הם לא לקחו את הצ'אנס הזה. האוסטרליות בנשים. בנשים יש משחק ללא ספק. אין להם כבר, המשחק של רוב המדינות, חוץ מה, אני אומר, האמריקאים בגברים והאוסטרליות בנשים. האמריקאים החליפו שחיין אחד, אם אני לא טועה, שזה דרסל, הוסיפו אותו למיקס. איטלקים החליפו, אני חושב, שחיין אחד. אני בעיניי במשחק הזה הבשורה, חוץ מאשר שהאמריקאים ניצחו והאיטלקים שניים והמדליות והאוסטרלים שלישים, הבשורה היא דווקא הבשורה הרעה, הפחות טובה של קלב דרסל, 47-26. לדעתי, כמו שאני זוכר את דרסל, הוא בתוך התחרות נבנה, הוא ישפר את זה, זה לא ייגמר שמה. אבל מה שאני חשבתי, אני מודה, שדרסל יהיה מעל כולם, הרבה יותר חזק מכולם, יותר דומיננטי. הוא לא יהיה יותר חזק בהרבה מכולם, אולי הוא ינצח, אבל הם כולם יסגרו עליו חצי שני, וזה יהיה, ואנחנו ראינו אותו היום מתקצר בסוף הבריכה השנייה, במאה,
ואת הצרפתי סוגר עליו, לא יודע, זה יהיה מרתק, המאה החתירה יהיה מרתק. זה לא סגור כמו שחשבתי, זה פתוח. זה לא סגור בכלל, המאה החתירה לא סגור, ואנחנו נגיע לשם. אוקיי, עכשיו לפני זה יש לנו 200 חתירה, ויש לנו עוד הרבה מסכים אחרים. בואו נתחיל עם החצי גמרים, היינו 4 חצי גמרים. מאגב נשים, אז כבר דיברנו, אנסטסיה. מאגב דיברנו על אנסטסיה, דיברנו על השדה החזק. יש שם בנות, נקרא לזה 18 עד 20. הן צעירות, רובם. ריגן סמית, קיילי מקיון. אוסטרלית אחת מאוד מבוגרת. אמילי סיבו, בת 28, איזה כוכב. אז יש פה כמה גילאים. אתה יודע, אני ראיתי בטריילס האוסטרליים שאמילי סיבו מלטה. אתה יודע, המאגב באוסטרליה זה לא משחק, זה רצח שם, במאגב נשים. וכשהיא עלתה, היא כל כך התרגשה, אתה יודע, היא באמת שחקנית שכבר עשתה הכל, לקחה מדליות באולימפיאדות זהב, באליפות עולם, ב-100 וב-200, ומה שאתה לא רוצה. נכון. היא כל כך הייתה נרגשת לעלות שם, ואתה יודע, היא עכשיו בגמר, והיא באה למד בשביל מדליה, האם אני סיבו, לא באה בשביל שום דבר אחר. חד משמעי. והיא באמת 8 שנים שם מעל המהירות. נכון. ומה שהיה לנו במוקדמות... וקיימסיה קנדית חזקה מאוד. שברו את השיא האולימפי 3 פעמים במוקדמות, 3 המקצים המדורגים החזקים. כן. היה לנו שם, אני כבר לא זוכר את הסדר. אני חושב שהייתה ריגן סמית, קיילי מסי ואז קיילי מקיואן. אוקיי, הם שברו אחת אחרי שנייה. בחצי גמר, אמריקאית שברה עוד פעם את השיא האולימפי. זאת אומרת, השיא האולימפי, למי שלא יודע, זה התוצאה הכי טובה שעשו באולימפיאדה. כן, זה ירד היום, זה ירד מ-57.9. ירד ככה במאיות, הרי עכשיו לדעתי עשתה הבוקר 57.80 ומשהו. יכול להיות. האחרות עשו 58.1, הכל נורא נורא צפוף שם. יש שם 3 או 4 או 5 בנות שהתמודדו על המדליות. כן, היא שחתה 58.0 באליפות אירופה, אז היא בהחלט in the mix. אני מקווה שהיא תהיה שם חזק, כי היום היא הייתה קצת יותר איטית ממה שהייתה באליפות אירופה. אוקיי. זה יהיה מרתק עמי הגב, וכמובן נסטיה תשחה בו. כן, וואו. מסלול 8, אתה יודע, שאנחנו נזכיר שאתמול הטוניזאי ניצח משם את 400 מטר, מסלול 8 מתחיל להיות מסלול מזל באולימפיאדה הזאת. הלוואי. וכמה הופעות יפות יצאו משם. כן. חצי הגמר ב-100 מטר גב גברים, אנחנו רואים את... מרפי חוזר לעצמו האמריקאי. היה די מרפי. צפוי, די צפוי מה שקרה שם. וקולסניקוב. קולסניקוב, מרפי, כולם בפנים. אני חושב שגם שם יהיה קרב מרתק. לוק גרינבנק האנגלי לא עלה. נכון, הוא לא עלה. הוא יותר שחקן 200, אבל... הוא לא עלה לחצי גמר בכלל. כן, כן, כן. הוא נשאר מחוץ לעניינים. יש לנו את איריה, או איך שאתה... ריוסוקי איריה. הוא הגיע 9, הוא פיקשש את הגמר במאית, 53-21. ויש את האיטלקית צ'קון, שגם עלה, ירד מ-53, 4 ירדו מ-53. כן. וגם שחה אחר כך ב-400 של האיטלקית. נכון. הוא שחיין צעיר, הוא שוחה פרפר, חתירה וגב. גב זה הסגנון המרכזי. הוא שחה יותר מהיר במוקדמות, פה הוא שחה 52-78. יש לו אהדה חזקה מבנות המין השני באיטליה, הבחור הוא... כן? כן, כן. אוקיי, אבל יש לנו פה 2 רוסים, יש לנו את קולסניקוב ויש לנו את רילוב, יש לנו סיני שבועט מהר, ויהיה לנו... הסיני, אמרתי לך, לדעתי הסיני יש לו את התת-מימי הכי טוב בעולם, הוא יוצא גם אחרי סיבוב וגם אחרי זינוק, הוא לדעתי יוצא לפני כולם, יש לו קצב הביטות שלו, זה צריך להבין את זה, אתה יודע, יש כאלה... שחיינים צעירים רוצים בעיטות עמוקות על הסגנון פלפס, אצלו זה כלום, אצלו זה... זה מאוד מאוד אישי, וניסו להבין איך כדאי לבעוט, והמסקנות שהגיעו אליהם זה שכל אחד זה אישי, איך הוא צריך לבעוט, האם באמפליטודה קטנה ובעיטות מהירות כמו הסיני, או בעיטות יותר גדולות, יותר רחבות, וכל אחד תופס את המים אחרת, זה תלוי בגמישות של הקרסול, בגמישות של האגן, בכוח שלך, בזריזות שלך, ובגדול כל אחד מתאים לעצמו את הביתות, ויכול להיות 2 שחיינים שאחד בועט מהר ואחד בועט לאט, ביתה יותר גדולה, והם יצללו אותו דבר. בקיצור, אז גם זה גמר שכל המדליות פתוחות, אנחנו לא יודעים, מאוד קרובים שם מתחת ל-53, בטוח. אני בטוח. ואפילו מתחת 52.
אני מקווה כי השיא עולם הוא 51-85, אז אני מקווה לראות שם... במשחי שליחים, ריין מרפי עשה אותו לדעתי בשליחים בריאו, נדמה לי. אני, ריין מרפי יהיה על הפודיום, ואני יכול לחתום על זה. קולסניקוב יהיה על הפודיום, ואחר כך זה קצת יותר קשה כן. להגיד את זה, וגם את הסדר אני לא הייתי ממהר כן. להמר. מהחזה נשים, הדומיננטיות המטורפת של לילי קינג, זה כנראה נגמרה, זה נגמר. ובוא נגיד איך קוראים לדרום אפריקאי. דרום אפריקאים זה יש שם אנגלים ויש שם אפריקאנס. האפריקאנס זה הולנדים, וההולנדים יש להם מגיעה לשמות שלהם, אז קוראים לה סקונמאקר. הם קוראים לה סקונמאקר בדרום אפריקה. טטיאנה סקונמאקר, שבתוך סגנון החזה נראה שהיא דוקרת אחורה עם הראש, סגנון מאוד מאוד חריג, גמלוני כמעט, יש כמה כאלה ששוחות, אבל מאוד גבוה מעל המים, שחקנית 200 גם. קודם כל היא בעיקר שחקנית 200, הייתה עד האולימפיאדה. לא, לא רק בעיקר. אבל עכשיו היא עשתה שיא אולימפי דרך אגב במוקדמות, היא שברה את השיא של לילי קינג. היא באה מדקה 5-6 לדקה 4-9, שזה דבר שלא עושים. לא, לא עושים. היא כבר הייתה באיזושהי עדיפות בתקופה האחרונה, עשתה שיא אפריקאי של דקה 5-6 וירדה ל-4-9, שיא אולימפי. היא גם לא פריירית, כי ראינו כי היום בחצי גמר היא הייתה עם לילי קינג באותו מקצה, וניצחה אותה. למעשה היא שחתה גם את ה-50 הראשון וגם את ה-50 השני יותר מהר, היא ניצחה אותה ב-4 עשיריות, ובאמת לילי קינג, שהייתה בלתי מנוצחת ו... מאוד דומיננטית ב-ISL, היו לה איזה 30 ניצחונות בלי הפסד, 50-100-200 חזה, במרחק קצרה, ועכשיו זה לא נראה כל כך ודאי. לילי קינג בשנה הבאה, אם יש אליפות עולם, אז יש גם בעיה ב-50 מטר עם פילאטו האיטלקיה. דרך אגב, פילאטו נפסלה, אני לא יודע בדיוק למה, אבל... אני גם לא הבנתי. היא הייתה שישית במוקדמות ונפסלה, אז היא כמובן לא עלתה לחצי גמר. אבל פילאטו זה סיינית עולם ב-50 חזה. כן. גם שוודית ששחתה דקה 5 שוודית אלופת אירופה, הנסון. שיש להם עכשיו, פתאום דיברנו על זה, מדלירי להם שליחים מעורב לבנות, שהשתפר והשתדרג, יש להם פרפריסטית טובה, יש להם צ'ארה בחתירה, יש להם חזיסטית טובה. בשביל שליחים, קודם כל יש להם בעיה בגב. יש להם שחיינית גב סבירה קולמן סוף הגב. זה לא הרמות האלה של... זה לא 58 וזה לא 59, יש להם בעיה בגב, וגם הן צריכות, אין להם שם רזרבות, והן צריכות הכל לחבר את זה. אני מאוד סקפטי לגבי פודיום, עם הפוטנציאל השוודי הגדול הזה, ובאמת החזיסטית הזאת... זה גם מגיע בסוף התחרות, כשכולם כבר יהיו עייפות, אבל נראה, מי יודע. עד אז, בואו... בינתיים המערך הזה נראה... אנחנו רואים... בינתיים שזה מאוד צריך לדעת, אנחנו דיברנו... גם קראו, האיטלקיה הורידה לדקה 5 משהו. היא הורידה, ירדה מדקה 6. האיטלקיה שם כל הזמן, והיא באמת מועמדת לפודיום. יש עוד אמריקאי צעירה שמועמדת, שגם עשתה פריצה גדולה, והיא גם חזקה שם. אלא, אתה יודע, באמת, אם הם יסחו אחת ליד השנייה, ואני חושב שהם יסחו אחת ליד השנייה, סקונמאקר ואמריקאית... לידיה, שכחתי את השם. מצד אחד, ומצד שני... היא סוחה גבוה. והאיסוך השטוח, זה שני סגנונות שונים לחלוטין. כן, אבל אין לזה משמעות. בתוך המים שאתה שוחה, אתה לא רואה, אתה לא מרגיש, אתה מתמקד בסגנון שלך. ואתה עושה את זה. דרך אגב, הדרום אפריקאית זה מאוד מבטיח לקראת ה-200. אני מאמר, שיא עולמי ב-200. שאלה. ב-200 חזה טוב, נגיע לזה. בהחלט. חצי גמר, 200 חתירת גברים. אחד המסחים הצפופים, כן. המרתקים, אתה יודע, גם מסחה שזימן לנו דברים כמו... דרמות. אתה יודע, פטר ונגן אוגנמן, איאן טורפ, מייקל פלפס. שלושה שחיינים צחו באתון, אתה יודע, זה מסחה שיש לו, יש לו משקל בעיניי, אתה יודע, מהחתירה זה מהחתירה, אבל המאתיים הזה יותר, הוא מסחה מדהים. אני יותר אוהב את המאתיים. וואו, זה דרך אגב, יש שחיין ש... צעיר מאוד מבטיח, הרומני, פופוביץ', שעשה את תוצאת השנה, עד האולימפיאדה הוא עם תוצאת השנה במאה, הוא ניצח את אליפות אירופה. שגם הוא שחה במסלול קיצוני, עכשיו הוא עלה כמעט אחרון. אז הוא שוחה את המאה והמאתיים, ואני שמעתי רעיון איתו,
ממש באליפות אירופה לנוער, אחרי שהוא עשה את ה-47-3, ושאלו אותו, הוא שחיין 100 ו-200, ושאלו אותו מה אתה יותר אוהב, אז הוא אמר את ה-200. אפילו שהוא מספר אחד בעולם ב-100, כן. מה אתה יותר אוהב? את ה-200. למה? כי באמת, כמו שאמרת, ב-200 יש את העניין הזה של החלוקת כוחות, והטכניקה, והטקטיקה, אתה לא סתם שוחה כל הכוח. והפופוביץ' הזה שוחה את ה-200, הוא באמת שוחה מדהים. הוא שחה במסלול אחד. היה שם משהו טקטי בחצי גמר הראשון, הם שחו ארבעה ושומרו מאוד, שומרו אחד על השני. הוא סיים שני בחצי גמר, אבל הוא עלה שביעי כי... החצי גמר השני היה חמישה יותר מהירים ממנו, זה די מדהים. שם הוביל דנקן סקוט, שחה מאוד קרוב לסי שלו, דקה 44-6, והוא בעצם עלה ראשון לגמר, אבל זה הולך להיות שם מאוד מאוד צפוף. אנחנו ראינו את הקוריאני שבמוקדמות עשה סי עולם לנוער, דקה 44 פסיק. כן. פתאום עלה בשנייה. הוא גם יש לו סגנון קצת מוזר, יש לו יד שמאל כזאת שהיא לא עולה, היא כזה מגלחת את המים. אתה יודע, אתה אומר כל אחד עם מה שמתאים לו, אתה מאמן שחייה. אתם, המאמנים, אתם לא מלמדים בהתחלה כל אחד עם מה שמתאים לו. השאלה היא, נכון. מתי באיזה נקודה, או מתי אתה אומר, אוקיי, הסגנון הזה עובד בשבילו. ואני חושב שאתם לא משלימים, למשל, המאמנים, עם תנועה מתחת למים שהיא לא יעילה. אבל תנועות מעל המים, אני כבר מתחיל לראות כל מיני, אני רואה את ההוא שמקצר, ואלה ששוחים לגמרי ידיים ישרות, וזה מעל המים, זה מתחיל כן להיראות הרבה יותר מגוון מהקלאסי שהמאמנים אוהבים ללמד. יכול להיות, זה תלוי באיזה מדינה. דיברנו אתמול הרבה על היפנים, ביפנים אין חופש תנועה, יש רק תנועה אחת, ובמדינות אחרות זה באמת תלוי כמה אתה רוצה לשנות, ולפעמים יש למישהו איזשהו באג, אבל הוא עוזר לו הבאג הזה, זה דרך אגב לא רק מעל המים, זה גם בתוך המים, אנחנו פשוט פחות רואים את זה. אבל גם בתוך המים יש דברים שונים טיפה. כן, אבל זה תמיד חייב להיות יעיל, אחרת אתה לא שם. זה חייב להיות יעיל. זה חייב להיות יעיל, כן. אוקיי, אז אלה המסכים שלנו. חתירה, כן. אלה המסכים שלנו להיום. אני יצאתי היום עם שני דברים, האמת, בשבילי, שהם הכותרת, זה כמובן אנסטסיה גורבנקו. תשמע. מדהימה. כיף לראות, באמת, אתה יודע, את כל הפרוגרשן הזה, שבסוף יש תמורה לעמל, שבסוף המאמנים הצליח להם, שבסוף היא... הצליח להורים, המשפחה, אתה יודע, אתה מסיעים ילדים לחוג, מחזירים, יש תקופה לא טובה, יש תחרות לא טובה, הכל קורה, איך מודדים, איך ממשיכים. אין ספורטאי בגילאים האלה שלא חשב, אני כן רוצה, אני לא רוצה, הרי השקעה היא בלתי נגמרת של זמן. גם היא. נכון, לא, אין ספק, אין אחד שלא. דיברנו על כלב דרסל שאחרי התיכונים פרש לחמישה חודשים. אין אחד שלא, וזה פשוט... כיף ענק, שאתה יודע, שזה קורה, שזה מתחבר, אז זה הכותר. שרק ימשיך ככה, ושאני מקווה שעוד שחיינים ישראלים, אנדי קופצת לדעתי מחר, ויש לה גם סיכוי לחצי גמר, אני חושב שהיא עשתה את כזה. היא גם יש לה חשבון עם האולימפיאדה. חד משמעי. היא הייתה חולה בפעם הקודמת, וזה התחרבן לה, וכן. אז אני מקווה שנעשה, אפילו שהיא הכי צעירה בנבחרת, היא תיקח על הגב שלה עוד כמה שחיינים, ואנחנו נראה עוד דברים טובים. אני אופטימי. אנשים נרגעים כשמישהו שוחה טוב. אפשר לעשות את זה. כן. והכותרת השנייה שלי היא אריאנטית מוסקי. היא באמת, היא עשתה משהו לדעתי, היא כבר לא פוחדת משום דבר, והיא הולכת להיות, אני צופה שהיא תיקח זהב גם ב-200, היא שחיינית מאוד מאוד חזקה, ואלה ההיילייטס של היום שלי. טוב. אז אוקיי. ניפגש מחר. ניפגש מחר, יאללה. תזמינו שישאלו שאלות. ומי שרוצה לשאול שאלות, לפנות אלינו כמובן מוזמן, אנחנו נהיה פה מחר. אנחנו מקווים עם לפחות שני משחי בוקר ישראלים של אנסטסיה, עם הגמר מאגב החצי גמר 200 מורד. והאולימפיאדה התחילה להתחמם, אז להתראות. ביי.